צופית, עכשיו ברצינות, נושא החטופים ממש בוער בך. זה בוער בי כמו שזה בוער בכולם. זה מטריף אותי, זה מצמית אותי, זה נורא, פשוט נורא בעיניי. אבל אני נורא מעריכה את זה שהצליחו להחזיר את מה שהחזירו בחודש וחצי. זה לא מובן מאליו הדבר הזה. זה באמת לא מובן מאליו. ברור, אני חושב שאנשים מתבלבלים, אנחנו בסוף מתעסקים עם חבלים, שטן. עם חלאות המין האנושי, אלוהים ישמע. בכיינים. מגעילים, לוזרים, מסריחים, עם כפכפים, באים דוחים, באמת, אשכרה דוחים. בהחלט, אני מסכים. אין שום דבר אנושי בדבר הזה. מדהים, אבל איך העולם כאילו מצליח לא לראות את זה. איך את מסבירה את זה? כאילו מה, אנשים אינטליגנטים נמצאים בעולם. אני לא יודעת להסביר את זה, אני רק יכולה להסביר לך שאני חושבת שכל המדינה וכל, בכלל, לא יודעת אם כולם, לא אדבר בהכללה, אני אדבר עליי, אבל הזעזוע והשינוי המטורף, אני בשבעה באוקטובר, גם לי רצחו משהו, רצחו איזה חלק הומניטרי במוח, חמלה שהיא גורפת כזאת, כולנו בני אדם, לא, לא, אנשים הם פרי החינוך שהם גדלים עליו, ואם מגדלים אותך כמו שרץ, זה מה שאתה נהיה, שרץ ביבים, אנס מגעיל, בן אדם תינופת בן תינופת. נהיה לי משהו כל כך קשה. החלק השמאלי שלי, השמאלני שלי, so called. הוא עוד קיים? לא. הוא קיים בדברים אחרים, אני בן אדם הומני, אבל לא, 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 הוא לא קיים ככה. הוא לא קיים ככה, ועוד יותר מעצבנים אותי, אני אהיה עירי, מה שנקרא. אלה שעוד מחזיקים בזה בכוח. כן, אני חייב לציין שאני רואה את הרגע, את השלטים ואת ההפגנות של אנשים שבעזה עכשיו, ברגעים אלה, זה מוציא אותי. לא, לא, זה באמת, זה מעצבן אותי, וזה גם לא רגיש. אתה יודע, אחד הדברים שכן קרו לי מהשבעה באוקטובר, בא לי כל היום ללכת ברחוב ולנשק ישראלים. נהייתי מאוד, מאוד, מאוד ישראלית, כן, ועוד יותר יהודייה. כן, כי פתאום מרגישים את האיחוד הזה, את כולנו יהודים, כולנו נלחמים, כולנו ישראלים נלחמים ביחד. גם לא בא לי לנסוע לשום מקום, חוץ מאשר לעבודה, לא בא לי. בא לי להיות פה, אני כל היום בזירות.